اسمع انت ساول انت لما اللي هناك وانا بساول لهون אותו דבר, אבל בעברית, בסדר? אני לא רוצה... אנחנו מדברים בינינו, אפילו אם זה היה בערבית. סליחה רגע, אני ביקשתי שאתם לא תדברו ביניכם בערבית. אותו דבר, פשוט בעברית. זה לא מפריע לאף אחד פה. סליחה, זה לא שאלה אם זה מפריע או לא. זה המדיניות של המקום. קדימה, בוא לשמוע, קצלס, קדימה. חבר'ה, הוא פונה אליכם בערבית. תנסו לערב אותו, נראה איך הוא יגיב. אולי בעברית? אני לא יודע לדבר על זה. ثلاثة باثناشر ثلاثة باثناشر اها قد ايه هذول الثلاثة؟ قد ايش هذول؟ الثلاثة باثناشر ماشي لا بعرفي انا ما فينا ما يعبروا انا كبرتي على ذا كبر كذا تايمين بس لا يقول لي صوك على المكان اللي انتوا لو تدبروا بعرفي فوق لما انتوا شو عارفين انتوا لو عايزين نعود كان اكل بسدر الدنيا مفتوحه ابو شعلوتي بعرفي انتوا لو شعلوتي بعبريت انا شعلت ذو بعرفي كما زي عليك شعلت ذو بعرفي ما بايع זה המדינות של המקום שלנו, זה פשוט לא מקובל. אם אני שואל אותו בערבית, הוא יכול לענות לי? לא. מה החוק הזה? שאני אענה לו בעברית? לי זה לא נעים, אני לא מבינה. וזה לא נעים לי, אני לא רוצה שהם ידברו ביניהם. אז תשאל אותו בערבית כמה זה עולה, מה הבעיה? בסדר, אתה בסדר, 100%. ענה לי בערבית הבן אדם, יש להם את הנתונים שלהם, את הדברים שהם מותר להם לעשות. מה שאת מדברת לא הגיוני, לא מכובד.